תגיד להם. כל החברים מהמבצעים, השם יברך אתכם, ישר כוח, רגע נראה אתכם טוב. שבעזרת השם תמשיכו עם המבצעים, להניח תפילין לאנשים, לזכות אותם במזוזות, בתפילין, בדברי תורה, באמירת הפסוקים, לקרב לבבות ישראל, לאביהם שבשמיים. אשריכם שזכיתם לזכות הנפלאה הזאת, להפיץ את האור במבואות האפלים, במקומות המתונפים, גם במקומות שלא ירדה לשם שכינה לעולם, שזה כמו העניין של נר חנוכה, שהוא למטה מעשרה טפחים, זה העניין לחזק את האנשים שנמצאים בעשרה קיטרין דמסאבותה. זכות כל הצדיקים יגן עליכם, חזק וברוך, אנשי המבצעים, תמשיכו בכל הכוח. אמן, שבת. תמשיכו ותמשיכו ותמשיכו, ואל תבושו מפני המליגים עליכם, כמו הסימן הראשון בשולחן ערוך. אחלה חב"ד, חב"ד ראשי תיבות, חייבים ברסלב דחוף. לא. אבל... לא, תמחוק את זה. אבל הייתי חייב להגיד. השם יברך אתכם, אתם חברים שלי טובים. אמן.